רבים שואלים אותי, האם לשים שטיח על פרקט? שטיח? והתשובה ממש מיד. אז האם לכם לשים שטיח על פרקט, חברים? והתשובה היא, ברור שכן. היי לכולם, אני פופה, מומחית בעיצוב הבית והום סטיילינג. ותנו לי לגלות לכם, שאין קשר עם הרצפה שלכם עשויה, משיש, עץ, בטון או גרנית פורצלן. המטרה בעיצוב מוצלח היא אותה מטרה, לייצר מראה מתוחכם. אז איך עושים את זה? חושבים בשכבות. מה זה אומר? דמיינו לכם גבר שלובש מכנס וחולצה מכופתרת, לעומת גבר שלובש את אותו מכנס וחולצה, אבל מוסיף גם וסט, ז'קט, פפיון וכן הלאה. מה יראה יותר מרשים ועשיר? מעולה. ככה זה גם בעיצוב הבית. לא מספיק לשים רק רייטים. צריך לחשוב total look ולחשוב בשכבות. המסקנה? אפקט השכבות יוצר מראה מלא, נכון ומדויק. ושטיח בדיוק עושה את העבודה. אז לא לוותר עליו. ומה לגבי הגודל? הנוסחה היא פשוטה. יש גודל שהוא ממש לא נכון, ויש שני גדלים מומלצים. זו הנוסחה. רוצים לשמוע עוד? ירשמו למגוון ההרצאות החינמיות שלי ברחבי הארץ עם מיטב הנוסחות השוות שיציעו לכם את הבית. אני הייתי פופה, נתראה בטיפ הבא. ביי!